השיר הראשון זה ממבחר שירים שיצא בהוצאת עכשיו, בעריכת המלאך. כשנולדתי נגע מלאך בעלי העס, ושיח הדעת נגע בשערי, והאור התלקח, פרץ את גבולות האור, ואני נבלעתי אל גבולות האור. לא ידעתי שאני הוא, לא האמנתי. כף ידו מילאה אותי בנגיעה עצומה של אין ספור כפות שקולות. חזיתי אותי למרחוק, הכל היה צפוף ומדברי ונועז. השמיים הכחילו והעמיקו, הפסגות היו לעמקים והעמקים לפסגות, האוויר היה שט והמים ריחפו. כשאמות היגע מלאך בעלי העץ בשערי, נגיעה עצומה למרחוק, והאוויר ישוט אל קצה הרחוב. עכשיו שיר שאני מחוברת תמיד לשירים האחרונים שכתבתי. אז זה שיר ממש מהרגע האחרון, אפשר להגיד. המשחק. המשחק שיחק בו. לא אחת היטל בו, אבל אמונתו במשחק רק התחזקה. הוא חש שהמשחק הוא למעלה מהשגת אנוש, סודו היותו נסתר. מעללים שיחקו בו מטעמו של המשחק, אך מתחת לפני השטח חש את גדולתו ותפארתו של המשחק, ועובדת היותו משחק במשחק הייתה לו למשענת. המשחק והמשחק אחד הם, חשב. לעתים בכה בראותו איך המשחק מפסיד. המשחק מנצח את עצמו הרהר. או ששמח, המשחק מפליא במשחקו, ואז היה שר תהילות למשחק. תמיד ידע שהמשחק מדבר מגרונו מילים ואותיות, וגם אין מילים וגם אין אותיות, כי זה כל המשחק. עכשיו מספר שנקרא מלך זהוב וליצן כחול, שגם כן יצא בימים האחרונים. לוליין מיניאטורי. רחפנים זורים קרח על חתך אירוטי. גלי תשוקה מבעבעים מעומק הקיר. למה לא? למה לא? זועק איש הקירות. לוליין מיניאטורי. קלו בתוך הרשת נטולת הבאה. עכשיו גם מהספר הזה. בארץ האמורי אירע הדבר. בארץ האמורי אירע הדבר. בארץ בני בלי שם אירע הדבר. אשר יגורנו בסתר הלילה אירע, ולא ידענו שאירע. כי עם שחר הקיצון הוא בתרועה, ולא ידענו. עם זהוב החמה הקיצון הוא לכל קריאת ציפור ענק אשר שחח על העיר, ועדיין לא ידענו. כי הדלת הוקפה על בריח, בחשאי, בחסות החושך זחל. ידיו מגועלות. בין דלתות השבר הנורא, בין מספד הדלתות לבין מספד הירחים הקדומים, בחושך הספון, השפוך, הניגר כמו דם, אכן כך ניגר החושך על הדבר שאירע, על סוד הדבר שאירע ולא ידענו. לאור השחר החיוור יצאה נשמתו באחת, ואנחנו לא ידענו. גלי הטרף הנוראים שכיסונו, כיסו את עינינו ולא ידענו. גם כשראינו, לא ידענו. שמה. עכשיו, לסיום, המתיקות. אילו תליתי בך את כל יהבי, רוצה הייתי לתלות בך את כל יהבי,
את כל ליבי לתלות על קוליו או קולר וללכת כסומה אחר החבל. טיפות גשם זולגות על לחיי, מחמת הרצון הזר הזה המוזר. נצחים חולפים ליד חלוני, ואחד לא נכנס. יש לי כמה דרכמונים על השידה, אוכל להציע. הייתי משלשלת את כל יאבי לכיסו אילו. אבל העץ בחלון קורס פתאום. איך ייתכן? זה אך היה, זה אך שוחקנו, זה אך אהבנו. המתיקות תוקפת את המציאות בזריזות. נלכדים בה, כמו בהרעלה מתוקה, אפופת סם, מסיכת אתר מתוק. שוכבים פשוטי איברים ומתמכרים לזיכרון.